אנו שמענו אגב על יוליוס קיסר, אגב, שהרחיב בין היתר את שטח האימפריה הרומית, והפך אותה לסוג של דיקטטורה, נכון? בסופו של דבר הוא נרצח? כן. כן, עכשיו אנחנו שמענו עליו, אבל לא שמענו על הרבה מלכים לפניו. אנחנו רוצים לדבר על התקופה המלוכנית של רומא לפניו, ולומר בוקר טוב לאבי ולר, מגיש הפודקאסט בונים אימפריה. בוקר טוב דודו ואיתי, מה שלומכם? בסדר גמור, בואו ספר לנו על מלכים שאנחנו אולי פחות שמענו עליהם, לא רק הסלבריטאים. בדיוק, אתה נגעת בנקודה שהיא מאוד רגישה בעצם בתקופה של ההיסטוריה של רומא העתיקה, כי בעצם כולם מכירים בעיקר את תקופת הקיסרות, את תקופת הרפובליקה, יש עליהם המון מקורות, המון סיפורים, סרטים, סדרות ומה לא. אבל יש בעצם תקופה שבה הכל התחיל, תקופת המלוכה, התקופה שבעצם... רגע, רק אני אתקן טעות שלי, יוליוס קיסר לא היה מלך, נכון? לא, הוא בעצם הראשון שהמליך את עצמו במרכאות לשליט יחיד. זאת אומרת, הוא היה דיקטטור. בדיוק, הוא היה דיקטטור. אז בוא נדייק, אם טעיתי אז בבקשה נדייק. הוא היה דיקטטור לכל ימי חייו, ואחר כך הוא גם נטל את התואר, או קיבל את התואר אימפרטור. אבל לא היה מלך, במובן... הוא לא היה מלך, אבל אחרי... אחת הטענות נגדו היה שהוא רוצה להמליך את עצמו. נכון, בדיוק. הוא בעצם אחרי 500 שנה של שלטון הרפובליקה, שלטון העם במרכאות, למעשה היה הראשון שהחזיר את השלטון היחידני. אבל בעצם רומא התחילה משלטון יחידני. היא נוסדה על ידי מלך, ואחריו היו לפחות עוד 6. אז הייתה תקופת מלוכה, נכון? ואז רומא הייתה רפובליקה, ובסופו של דבר דיקטטורה. בדיוק. אם נסרטט את הקו ההיסטורי. בבקשה, אז בוא נדבר באמת על תקופת המלכים. אז תקופת המלכים היא בעצם תקופה שאפילו האנשים שעוד חיו בתקופת הרפובליקה והקיסרות כמעט לא ידעו עליה כלום. ובמאה הראשונה לספירה, העם, לפחות החלק של האצולה והמשכילים, התחילו לשאול את עצמם, רגע, מה המקורות שלנו? מה המיתוסים שגדלנו עליהם? מה האתוס שלנו? וקם לו היסטוריון בשירותו של הקיסר אוגוסטוס, למעשה במאה הראשונה לספירה, והתחיל לכתוב מה קרה לפני 500 ו-700 שנה. ולמעשה כל המקורות שאנחנו נשענים עליהם בתקופה הזו מבוססים על מקור אחד, שהוא ידוע כמקור מעט בעייתי, מאוד דרמטי, מאוד עלילתי ופחות מדעי נקרא לזה. אז הוא למעשה בעצם כמעט היחיד שמספר על יסוד העיר במאה השמינית לספירה, על ידי המלך הראשון של רומא, שנקרא אז רומולוס. ובעצם רומולוס המליך את עצמו, אפשר להגיד כמנהיג כנופיה, לא הייתה ממלכה, לא היה עם, היו בקושי שבט של כמה מאות אנשים שחיפשו מקום להתיישב בו, ולרומולוס היה אח שקראו לו רמוס, והם הגיעו לאזור שבו רומא נמצאת היום, וכל אחד החליט שהוא רוצה לייסד את ראשית ההתיישבות הזו על גבעה שונה, והדבר הזה הגיע לריב מאוד משמעותי, ובסופו רומולוס רצח את אחיו רמוס, ובכך בעצם הגיע להיות המלך הראשון של אותה התיישבות. חשוב להגיד התיישבות ולא מלוכה, למרות שהוא המליך את עצמו כמלך, כי מדובר בעצם במאות אנשים או לכל היותר באלפי אנשים בודדים. רומולוס בעצם נחשב כאב המייסד של רומא, ובעצם המחקר המדעי אומר שלא היה בן אדם כזה. אנחנו מדברים בעצם על איזשהו מיתוס, כי אף אחד באמת לא יודע איך הכל התחיל. רומולוס יש עליו אגדה מאוד מעניינת, עוד מעט נמשיך גם לשאר המלכים ככל שיותר לנו הזמן. יש עליו אגדה מעניין שבעצם בהתיישבות, בתחילת ההתיישבות של רומא, הם היו בעצם אסופה של אמרנו כמה מאות אנשים, ולא היו שם נשים בכלל. בעצם לא היה להם איך להתרבות, איך להתרחב. ומה שהוא עשה, הוא פנה בעצם לשבט שכן שנקרא השבט הסביני, והוא הזמין אותם למעין פסטיבל, למעין חגיגה גדולה שתאחד בין השבטים. שמה הייתה המטרה? היא במרכאות להציג את הנשים שם? בדיוק, זה מה שנקרא חטיפת הסביניות. ממש חטיפה, אבל... כן, בדיוק, ומה שהם עשו, הם עשו פסטיבל, הם דאגו שרק הגברים הסבינים שם ישתו הרבה מאוד אלכוהול, וכשכולם היו מאוד מטושטשים, למעשה חטפו את הנשים שלהם וסיפחו אותם להתיישבות של רומא. בדיוק. אותו שבט אגב לא נשאר חייב, ורצה לפרוץ במלחמה, ואכן פרץ, וגם כמעט ניצח את רומא, והאנקדוטה המעניינת כאן שדווקא הנשים החטופות עצמן כבר היו אימהות לילדים רומים, והן התחננו בעצם על חייהם של בעליהם. הם כבר התחילו לראות את עצמם כרומיות, וככה גם נחרט שלום בין השבטים. כן? מעניין. כן, היום זה כבר לא יכול לקרות, אני מאמין. אני מקווה כמובן, כן. כן. ולמעשה אחרי רומולוס הגיעה שושלת של עוד 6 מלכים, סך הכל אנחנו מדברים על תקופה של 7 מלכים, ושוב אני מזכיר לכם, אנחנו לא באמת יודעים אגב גם כמה מלכים באמת היו. כלומר רק לפי המיתוסים שמספר לנו ליביוס, ההיסטוריון ליביוס.
כנראה היו יותר, כי מדובר על 7 בתקופה של 250 שנה בערך. בדיוק, ואז יוצא ממוצע של כמעט 35-40 שנה לכל אחד, וזה דבר שהוא מאוד מאוד לא סביר בעת העתיקה, זו נקודה מצוינת. אז בעצם תקופת המלוכה מתחלקת, אפשר להגיד, לשתי שושלות. יש את השושלת המייסדת, שזה אותו רומולוס שדיברנו עליו. אחרי שרומולוס חלף מן העולם, ירש אותו אחד המלכים היותר משמעותיים בשם נומה פומפיליוס, ובעצם זוקפים לזכותו את כל היסוד של התרבות הרומית והדת ותחילת הקמת המבנים הגדולים, המפוארים והקדושים, והוא גם התחיל בעצם ממש לחלק את השלטון בצורה יותר מאורגנת ומסודרת, זה דבר שפחות זקפו לקודמו. לאחריו היה מלך שנקרא טוליוס אוסטיליוס, הוא בעצם היה מלך מאוד מאוד לוחמני, פחות עניין אותו דת ותרבות וצמיחה, עניין אותו אך ורק הרחבה של הטריטוריות של רומא, והדבר הזה אגב נזקף לזכותו, כי הוא בעצם סיפח עוד גבעות ועוד שטחים לאותה ממלכה בעצם. זאת אומרת שכל מלך תרם איזשהו פן אחר לאופי של רומא העתיקה, למבנים, להתפתחות, לכל התרבות הזו. בהחלט. ואז בעצם אחרי המלך השלישי יש עוד מלך רביעי, שאגב היה מלך מצוין, אבל אין עליו איזושהי אנקדוטה מאוד מעניינת, אבל מה שיותר מעניין בעצם שהוא מסיים את השושלת הראשונה של 4 המלכים המייסדים, ומתחילה השושלת השנייה של המלכים האתרוסקים. עכשיו, האתרוסקים זה בכלל עם שכן לרומא, האתרוסקים היו אויבים של רומא, והשושלת הזו בעצם מתחילה על ידי אדם אתרוסקי, פוליטיקאי שלא הצליח להשתלב בצמרת הפוליטיקה באתרוסקיה, והוא מהגר לרומא, ושם הוא מצליח לשמן טוב טוב את המערכת, הוא מצליח להפיל את המלך הרביעי. והוא הופך להיות המלך? ממש. זה כמו שהיום יהיה נשיא אמריקאי לרוסיה ולהפך. זה באותו קנה מידה. שמע, זה היה מרתק, אנחנו נאלצים לעצור בנקודה הזו את השיחה, אבל זה היה מרתק. תודה רבה לך, אבי ולר, מגיש הפודקאסט בונים אימפריה. תודה רבה. תודה לכם, יום טוב.